Абашем Тов лимед утану, что кол машани падал Ашем, царих лахавен лашхина, актоша, что шхинта бегалута. Шхина нимсе петух агалут, шхинта шехива адафар, ахи шохевет адафар, царих лекаем вилицок итнаарим мяфар куми, ши титнаэр витце мяфар. אז זה צריך להתפלל. כל אחד שכואב לו משהו בגוף, בנפש, במציאות שלו בעולם, אז הוא צריך לחשוב ככה, שהוא ככה לימד הבא שם, הוא צריך לדעת ולהתבונן שבעצם השם נתן לי את הכאב הזה הקטן כדי לשקף אצלי, שאני אבין שבעצם יש כאן הכאב של השכינה. השכינה שלו, השכינה נמצאת בגדות איתנו, מתי היא תתרפא השכינה, רק עם הגאולה האמיתית והשלמה, ידי מה שיוצאינו. לכן כשמתפללים על המשיח, מתפללים שצריך שיהיה פה משיח, חושב המשיח, אבל גם צריך לחשוב, את כל אחד צריך להתבונן מה זה בכלל השכינה. כשהשכינה נמצאת בגדות, כל עוד שהמשיח לא בא. אז אם חושבים גם על המשיח וגם על השכינה, זה עושה ייחוד, גם ייחוד של יסוד ומלכות, וככה נזרז את הגאולה.